נטע רדי, מנהלת אחריות חברתית של תעשייה אווירית. שלום נטע. שלום. תעשייה אווירית לא צריך להציג, אחת מחברות הביטחוניות, טכנולוגיות, המובילות, המשמעותיות בישראל. אנחנו רוצים לדבר אבל על הקשר בין הנוער, צעירים, צעירות, לטכנולוגיה. נתחיל, אני חושב, מהנושא של נשים בטכנולוגיה, נכון? לגמרי. זה נושא, לגמרי יותר מורכב. נושא שמדובר ועוד ידובר כנראה לפי המספרים, נכון? לגמרי. אתם מסכמים עכשיו 6 שנים של תוכנית מאוד מוכרת, מהנדסות העתיד. נכון. אז קודם כל תני לנו סנאפשוט על מהנדסות העתיד. אז מהנדסות העתיד היא תוכנית הדגל של תעשייה אווירית, בכל הקשור לקידום נערות למקצועות הסטם, בדגש על פיזיקה והנדסה. אנחנו רואות ורואים נוכחות מועטת של נשים ונערות בכלל בכל הקשור להסללה משלב התיכון עד שוק התעסוקה של נשים, ואנחנו מבינים שצריך שם להתחיל לצר את כבר בתיכון בעצם, לגמרי, את המעורבות, ולהתחיל לצר שם החשיפה לתלמידות שלא בהכרח רואות את עצמן או שחושבות שנושא של טכנולוגיה והנושא הזה מפחיד, מאיים, זה של הבנים, זה גם דברים שנאמרו מבוגרות של התוכנית הזו. ואנחנו בעצם מייצרים שם התערבות בכמה צירים, גם בהיבט של חשיפה למה המשמעות של טכנולוגיה, מה זה טכנולוגיה בכלל, מה עושים עם הנדסה, ולמה הנדסה זה דווקא דבר שהוא מקדם את האנושות, גם לטובה, אנחנו נסייג לו, לא תחזור לזה. כן, וגם בהיבט של המודלינג, זאת אומרת, מי פוגשים, אז אם פוגשים סטודנטית להנדסה שממש בתחילת הדרך, והן קרובות אליהן בגיל, אז הן יכולות להבין התהליך הוא לא מאוד מאוד רחוק ושווה כבר עכשיו להתחיל להשקיע. אנשים שעושות את זה על מנטוריות ומהנדסות, בכל מיני דרגים ותפקידים בתוך התעשייה האווירית, שהן בעצם יכולות להבין איך נראה העתיד. מה זה אומר בכלל להיות מהנדס ומהנדסת. ואנחנו יודעים, אז הכניסה פה היא בשלב התיכון, בשלב שמתעצבת התפיסה, אפילו לפני עוד. כן, אפילו באמת במהנדסות עתיד 6, שזה המחזור האחרון שעשינו, כבר התעסקנו עם תלמידות בכיתה ט'. לפני שהן בעצם בוחרות מגמה ביוד, ליוד י' א' ב', ואז הן כבר לא ישנו, יפה מאוד. נכון. ובעצם לא מעט עבודות מצביעות על הצורך כבר בשלב הזה, לפני הבחירה שאפשר לשנות אותה, אבל אם היא כבר נעשתה, אז כנראה הסיכוי יהיה יותר נמוך, נכון? נכון. זה לא רק לבחור את המגמה הנכונה, זה גם להישאר ולהתמיד, כי יש קושי מאוד מאוד גדול בכלל. אנחנו מכוונים כמובן ליחידות בעולמות של מדעי המחשב ופיזיקה, ונורא קשה גם להתמיד, גם כי זה בגרות שהיא הרבה יותר קשה, גם צריך להשקיע הרבה יותר שעות, וגם אנחנו רואים בסוף מי מגיע למגמות האלה, ויש שם נוכחות נשית מופחתת, וגם הבודדות או המעטות שנמצאות שם צריכות איזשהו עטיפה יותר רחבה לאורך הזמן שלהן בתיכון. אז באמת חשוב לנו לראות אותן כבר לפני שהן בוחרות, להתחיל להראות להן את המשמעות, להראות להן שזה אפשרי. אתה לא צריך להיות הכי הכי טוב ומצטיין כל החיים כדי להגיע לשם, צריך הרבה עבודה קשה וצריך מכוונות. ובאמת הליווי בשאיפה להיות לאורך זמן, כדי באמת להביא אותם למקום שהם סיימו את הלימודים, ועכשיו הדרכים פתוחות עבורן, והן יכולות להחליט לאן הן רוצות ללכת משם. מאוד יפה. והבעיה שהתחלנו איתה היא שעדיין אחוז הנשים בטכנולוגיה שלומדות טכנולוגיה בסביבות 25%, נכון? אין פה שינוי כבר כמה וכמה שנים. נכון, וגם כן זה באחוזים בודדים. אוקיי, תעשייה אווירית, איפה היא עומדת ביחס לאחוז הזה? מה אחוז הנשים בתפקידי טכנולוגיה? אז בהתאם לבנצ'מרק לחברות טכנולוגיות, כי פה צריך לשים שני חסמים, זה גם חברה טכנולוגית וגם ביטחונית. אז נכון לדוחות שפרסמנו עכשיו של האחריות התאגידית ממש במרץ האחרון, אנחנו על 24% נשים. זה פחות או יותר האחוז שאנחנו רואים בתמונה הרחבה. אנחנו רואים התקדמות, אבל וכמובן יש פה בהחלט צורך להמשיך ולעבוד, אבל זה יותר גבוה אגב מדרוג מעלה, שם אנחנו רואים בכלל אחוז נשים בתפקידי הנהלה בהייטק, כ-15%. נכון. במובן הזה בהחלט עבודה יפה. אז הסתכלנו על זה בכמה זהויות, כמה נשים יש בכלל בתעשייה האווירית שעוסקות בכל התחומים, בסדר, גם אני לצורך העניין שאני לא מהנדסת. הסתכלנו כמה נשים בדרג ניהול בכיר, שזה בעצם 18%, וכמה מתוך סך המהנדסים הם מהנדסות, אז זה גם קרוב ל-22%. יפה, זה פילוחים מאוד מאוד חשובים, אגב, דרך מהמפתח הוא הפילוחים המדויקים האלה, כדי להבין איפה נמצאים ולאן בעצם רוצים ללכת. נחזור למהנדסות העתיד, אתם עשיתם כבר 6 מחזורים, נכון? נכון. 600 בערך? 600 בוגרות. 600 בוגרות, יפה מאוד. מה ככה למדתם לאורך הדרך?
מה את יכולה לשתף פה בעצם חברות אחרות שרוצות לפעול במרחב הזה? אז אני אגיד שהקורונה זימנה לנו הזדמנות. במחזור החמישי של מהנדסות עתיד בדיוק פרצה הקורונה, וככה נצרנו ממש לקראת סיום התוכנית, וזה היה לנו זמן לעצור ולחשוב איך אנחנו מתכננים את הפרויקט הבא, ואיך אנחנו גם מתחילים תהליך של מדידה, משוב גם של המנטוריות, גם של התלמידות, לראות בעצם אם אנחנו מגיעים למטרה שהגדרנו, אנחנו בעצם רוצים להגדיל את הנוכחות שלהן בעולמות של הנדסה ופיזיקה בתיכון, אבל גם אחר מכן, גם אם זה שירות צבאי, בשירות טכנולוגי משמעותי, וגם כמובן לאחר מכן לעסוק בעולמות ההנדסה, אם זה תוך כדי עבודה, לעבוד תוך כדי שהן בעצם סטודנטיות להנדסה, וראינו שלאו דווקא כולן מהנדסות, יש הרבה שבנו קריירה כרופות או מתכננות, או להיות רופות או לעסוק בעולמות של ביוטכנולוגיה, שזה מדהים ונהדר, אבל זה לא... ועדיין במרחב המדעים המדויקים, אבל את אומרת, רצינו מהנדסות. לגמרי, אנחנו רוצות עוד מהנדסות טובות, שיכלו לבחור איפה אנחנו רוצות לעבוד, ובאיזה סוג של הנדסה, בסוף הנדסה זה מגוון מאוד מאוד רחב. אז חשוב להנגיש להם גם את סוגי ההנדסות השונים. אני אתן פה רגע איזשהו תפיסה שהנדסה, לפעמים חושבים על הנדסת תוכנה, או הנדסת סייבר, או ביוטכנולוגיה, או עולמות של כימיה, שזה מדהים וחשוב. אנחנו באמת רוצים להתמקד בכל העולמות של הנדסת חשמל, הנדסת מכונות ואווירונאוטיקה וחלל, שהן נתפסות כהנדסות או הכי קשות או הכי גבריות. אז שם דווקא יש עוד יותר אתגר גם לחשוף אותם ולמקד אותם להנדסות הספציפיות האלה. מאוד מאוד יפה. ואז פה יש לנו מהלך, באמת חשיבותו, אני חושב, ברורה, והיינו רוצים לראות עוד ועוד חברות טכנולוגיה שהולכות אחורה לשלבים האלה, בעצם עוד לפני הבחירה כבר, קשה אחר כך לסטות ממנה, ובעצם לעודד נשים לעבור למקצועות הטכנולוגיה. אני חושב שגם בצורה רחבה יותר יש לא מעט שיח על, על, על נוער ולימודי טכנולוגיה, נכון? לגמרי. וגם פה יש לכם כמה מהלכים מאוד מעניינים ששיתפת אותנו. לגמרי. אז באמת שאנחנו מסתכלים על חינוך טכנולוגיה, אנחנו כן שמים דגש וייצוג בהקשר של תלמידות, אבל בכלל אנחנו מסתכלים, יש נטייה טבעית לחזק את החזקים ולקחת דווקא את המצוינים ולייצר שם תוכניות וממש להסליל אותם, אבל בסוף אתה יודע שמדברים על האוקיינוס האדום והאוקיינוס הכחול, בסוף צריך לקחת את אלה שלא בהכרח תלמידות ותלמידים רואים את עצמם ככאלה או בכלל מבינים מה זה הנדסה ומה המשמעות שלה, ובאמת פה יש אפשרות לקחת את אלה שיש להם כן זיקה טכנולוגית, כן זיקה מדעית, ולהתחיל שם לייצר פעילויות חשיפה וגם לעסוק בזה בידיים. Okay. אז יש לנו כמה תוכניות, יש לנו את בית ספר אורט בתוך התעשייה האווירית, ששמה באמת יש תלמידות מעטות, אבל יש בעיקר תלמידים, שעוסקים בעולמות התעופה והמלטים, והם בעצם לומדים 3 ימים, ועוסקים בעולמות האלה ממש okay, בקווי הייצור. מאוד מאוד מיוחד, ומאוד יוצא דופן של בית ספר, שיושב ממש בחצר של החברה. כן, באזור לוד, נכון? ממש כן. פיזית ככה יושב במתחם. יושב, הם אוכלים איתנו צהריים, וממש מסתובבים yeah. איתנו, ומרגישים את כל ההוויה הזאת. והייתה גם, יש איזו תוכנית עם, על נושא החלל, נכון? נכון. שהיא מקרבת נוער לחלל, שזה כן. מאוד מסקרן. כן, אז חלל בכלל, שמדברים על הנדסה, או על תפיסה מדעית, חלל זה באמת כאילו בלתי מושג, תרתי משמע. אז יש לנו את כמובן בית החלל הישראלית, מפעל החלל שלנו, שאנחנו משקיעים שם המון בנושא של חינוך, כי באמת יש לנו את כל התשתיות המלאות לבוא ולחשוף מה זה אומר באמת לעסוק בעולמות החלל, והחלטנו השנה, יחד עם משרד החדשנות מדע וטכנולוגיה, עם סוכנות החלל הישראלית וספייס.il, לעשות שיתוף פעולה ראשון מסוגו, שמתמקד בחינוך הטכנולוגי, והפעם אנחנו אומרים, הנדסה והחלל של כולם, ואנחנו לוקחים את העובדים שלנו, שלאו דווקא עוסקים בחלל, ולוקחים והכשרנו אותם איך ללמד את זה, ולהנגיש את זה ממש בכל קצוות החברה הישראלית, וגם בפריפריה החברתית, גיאוגרפית, בכל מקום, וזו הייתה הזדמנות לעובדים, שהיא מאוד מאוד נתפסה כייחודית, זו פעם ראשונה שאומרים לאנשים, אני לא בהכרח מהנדס או מהנדסת, אני לא עוסק בחלל, איך אני יכול לבוא ולרגש את הדור הבא. אבא או אמא שלי באים לבית ספר לספר על החלל, נשמע לי למה נעשית מאוד מלאים. לגמרי, זה גם אפילו בגנים, כבר התחלנו מגילי גן, והילדים כל כך מוקסמים, יש להם שאלות כל כך חכמות, שזה ממש מרגש, באמת. ממש, יפה. אז נטע, אנחנו נמשיך לעקוב, ותודה רבה על השיתוף.